מוקדש לסטפני לכבוד יום הולדתה. הפלא החונך את החיים אל הדרור, מצייץ אלייך במקום הולדתה של הציפור, שביקשה לנוח בשלווה על מפתנך, ולומר לך, את שופעת ברוחך. המלט שבונה בתי קפה קטנים בכיכר, הבוכה של דופנות העלים מן האפר, קורא לך להמחיש במפתנו כאות תשובה, את הדרך הבוערת למחוזות האהבה. הסלע שחורטים עליו ציור מימי קדם, מגלה לך את היופי הראשוני שבעצם, ומפתה אותך לשיר בכל פעמונים, כמה התבגרת ברבות השנים. כי מהו יהודו של האדם חושב, אם לא להביט לפעמים ישירות אל הלב, ולחפש שם את השיר שלא הושלם מעולם, לפענח בך סטפני את הזוהר הנעלם.